נתקלתי בזה בשלושת השבועות, זה מופיע בדיני בין המצרים, ולא שמים לב לזה, או כן שמים לב לזה, אבל זה לא... בוא נראה. אני לקחתי איתו ספר של הרב הררי, מכירים אותו, מרכז הרב, מקראי קודש, יוצא לו, הוא כתב על הכל, מכין פה, שמע, הוא יושב עד היום הזה, זה אברך במרכז הרב, מוציא את הספרים האלה. מה? כן, היית אותו בסדר, עכשיו הוא לומד. שמע, הוא מביא, הוא כמובן מסכם ומביא הרבה הלכות מאחרונים. הייתי נחלה? תראה, מה כתוב כאן בימים האלה? אני קורא כאן בפרק ח' בספר שלו, הוא כמובן מצטט את זה מהקיצוש של הלוך והשולחן ערוך והאחרונים. כתוב ככה, שימו לב. בימים אלה, הכוונה בימי בין המצרים, אנחנו נמצאים עכשיו בימים האלה, יותר משאר הימים, יש להיזהר מדברים מסוכנים. זה מופיע בהלכה. בימים האלה תיזהר מדברים מסוכנים, ואף מספק סכנה. אל תיכנס גם לספק סכנות בימים האלה, בשלושת השבועות האלה, עד תשעה באב. הוא מביא כאן דוגמאות, אני לא אתייחס, אני רק אתייחס כאן לדוגמה אחרת שאני רוצה להתעכב עליה. הוא אומר למשל, צריך להיזהר שלא ללכת יחידי מסוף השעה הרביעית עד סוף השעה התשיעית של היום. אנחנו לא יודעים מה זה בדיוק, אבל זה צריך להיזהר. מתי זה בערך? בשלושת השבועות. לא, באיזה שעה זה? שמונה בבוקר. אה, השעה הרביעית זה יכול להיות לך עשר עד ארבע עד חמש, משהו כזה. באמצע היום לא הולך לדבר? יש כאן בעיה, שמש וצל, זה בעיות של קבלה, אני לא יודע. עקרונית, צריך להיזהר מלהסתכן בימים האלה, נקודה. זה מה שמופיע בשולחן ערוך, מופיע. עכשיו למה, אז ראיתי בקיצור שחנוך הוא מביא, לפי הגמרא, שולט בימים האלה מזיק שנקרא כתב מרירי. אני לא יודע מה זה בדיוק, זה מזיק. כתב מרירי, אתה יכול לראות בגוגל מה זה, אתה יכול לראות מי זה הכתב מרירי הזה. זה שולט בימים האלה. המזיקים שולטים בימים האלה, לכן צריך להיזהר מכל מיני, לא להיכנס לספק סכנות בכלל, להיזהר ביותר. ככה הוא כותב כאן. עכשיו בהערות שלו הוא מביא אחרונים עכשיו. הוא אומר שצריך להיזהר מללכת לים בימים האלה, אתה שומע? אנחנו מתרחצים עד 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 תשעה ימים, כן הולכים לים או לא הולכים, אני לא יודע, להיזהר מזה, כי אתה נכנס שם לסכנה, בייחוד לים בלי מצין, זה ודאי סכנה גם כל השנה, תבין? גם בתקופה הזאת, תשמע מה שהוא אומר, מה? בתקופה הזאת, כן, אני יודע, יש גם מטוזות שם, שמעתי, בתקופה הזאת, דווקא בתקופה הזאת, היו כבר, הם מגיעים דווקא בתקופה הזאת, הם מגיעים שם, כן. הוא כותב למשל דוגמה, אחד שיש לו ניתוח שישתדל לא לעשות את זה בימים האלה בכלל, ניתוחים. אתה עושה ניתוחים בימים האלה בכלל, אם אתה יכול לדחות אותו, תדחה אותו אחרי תשעת הימים. כל זה הוא מביא למטה בגלל העניין של סכנה. יש סכנה בימים האלה, אל תסתכן, הוא אומר אל תיסע במטוסים בימים האלה, ככה הוא כותב למטה כאן. אל תיסע לי לחוץ לארץ בימים האלה. כמו שאנחנו עושים טיולים, גם בימים האלה נוסעים לחוץ לארץ, מה? הוא כתב על זה על הטיסה או על ה... לא ניסוע במטוסים, הוא כותב למטה הערות כאן. אבל על הטיסה או על ההנאה של לחוץ לארץ? אסור גם ל... תראה, לא יודע, הטיסה, הוא אומר, הטיסה מסוכנת. אגב, מישהו... מתי הוא כתב את זה? הוא כתב כאן בהערות שלו, אני לא יודע. מתי, באיזה שנה? אני לא יודע, אני לא יודע להגיד לכם באיזה שנה, הוא כתב. הוא כתב את זה עוד פעם? הרב הררי, זה הספר, הנה, הספר מקראי קודש. הרב הררי? כן, הוציא הרבה ספרים, תשמע, הוא תמיד חכם, הוא רציני. הוא אומר, אני אומר לך שהוא רציני, הוא לא סתם, הוא מלקט מאחרונים, זה דברי אחרונים. כן, אז תשמע, הוא אומר ש... אגב, מישהו אמר לי השבוע, מישהו אמר לי השבוע שהתאונות במטוסים הן פחות מאשר כלי רכב. הרבה פחות. ככה הוא אמר לי השבוע. מישהו אמר לי, זה לא נכון ככה, הוא טוען שזה לא סכנה. לדעתי הוא התכוון לא על הסיכון שבטיסה, אלא הנאה שבאחרי הטיסה. יכול להיות, משהו, הוא עושה טיולים. אלא אם כן אתה אדמור ואתה הולך לנוח בשבוע הזה. טוב, זו הסיבה של האדמורים. הם כולם שם נמצאים, אתה יודע, דווקא בימים האלה, כל האדמורים שם בחוץ לארץ, בשוויץ. אבל הם אומרים, עושים את זה עם טעמי בריאות. טעמי בריאות מותר. תמי בריאות אין מחלוקת פה, מותר ללכת לים. גם בתשעת הימים ראיתי. אם זה תמי בריאות, אז גמרנו. הוא לוקט, הוא חושב גם מקורות שם? הוא שמע מאחרונים, הוא הסתובב אצל הרב אליהו, הוא אצל הרב, הוא הסתובב אצל הרבנים. לא, הוא אומר זה סכנה, אתה נכנס לסכנה. כאן כתוב שאסור להסתכן בימים האלה. אז מה, אל תלך לטיולים מסוכנים, ואל תלך למקומות מסוכנים, ואל תטוס מטוסים בכלל. ככה הוא כותב, בסדר. שומעים לו, לא שומעים לו, זה תכלית אתה, אני לא יודע, אני יודע שנוסעים פה, גם היום נוסעים, גם בתשעת הימים נוסעים, וגם בתשעת הימים מבלים בחוץ לארץ. לצערנו הרב אני אומר, ככה זה, זה המציאות. אז מה שכן, אני, שמע, אני רוצה להתרכז במשהו אחר אבל, משהו אחר,
ונראה מה אתם אומרים על זה. הוא כותב, עכשיו תראה, אני כותב את הסעיף, זה אני רוצה להתעכב על זה עכשיו. תשמע מה שאומר כאן, בימים אלה אין להקות את התלמידים, תקשיב, ואת הבנים, אפילו לא מקקלה. הוא מדבר פה שמקים את התלמידים. זה לא הוא אומר את זה. כן, כן, רק רגע, על זה אני רוצה לדבר עכשיו. אבל בימים האלה, אל תקה אותם. אחד ש... אגב, אני למדתי תלמוד תורה, קיבלתי הרבה מכות, אני מודיע לך. הרבה מכות, לא סתם מכות. אני זוכר את המכות שאני קיבלתי. קיבלתי מכות במה, זה היה שיטת החינוך מכות, גמרנו. אתה לא, לא ידעת משהו, חטפת. אצלך זה עבד, אתה רב, אצלי זה לא... לא, אצלי זה... אני מנשק את המורה שהכה אותי, אחרת הייתי יוצא, לא יודע מה יוצא ממני בכלל, לא יודע. תראה, אז הוא כותב שלא לקות אותם אפילו מכה קלה. כן, יש מתירים ביד ולא במקל, הוא מתווכח כאן. היום זה פיקוח נפש לקות אותם מדי. רגע, רגע, דבר, אני רוצה, זה רוצה לדבר היום, רק רגע, רק רגע. עכשיו, והוא מביא כאן עוד הרבה, כל מיני הערות של ה... עכשיו, על זה אני רוצה להתעכב, תגיד לי. הוא אומר, בימים האלה תיזהר לא לקות אותם, אבל כל השנה אין לך בעיה. לא, זה ככה זה. מה השקפת התורה, אני שואל אותך עכשיו? עזוב אותי משרד החינוך כרגע, כרגע. מה השקפת התורה? מותר להקות לחנך, כלומר מחנך, אתה רוצה לחנך אותם, זה לא סתם להקות אותם. נכון, רגע, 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 רגע. מותר להקות או לא? מה התורה אומרת? מה, יש הלכה? חוסך שבטו, חוסך... נכון, נכון, אז מישהו אמר לי את זה כמובן, לפסוק הזה, חוסך שבטו, שונא בנו. התורה לא עושה... אגב, מישהו אמר לי... שמע, היה לי ויכוח השבוע הזה, בנושא הזה. אחד אמר לי ששבטו... זה לא מכות, זה הפה שלו, שבט פיו, ככה הוא טוען. הוא טוען ששבטו במשלה, וזה לא פשט, ככה נראה לי. אבל ראשי מביא פרשת משפטים, שיש ארבע, שאם הם מכים, הם פטורים. כן, כן, כן. אחד מהם זרב שמכה, תלמידות. אני אביא את זה, זה גמרא, גמרא מסכת, יש כאן את המקור שלה. רק רגע, רק רגע, בסדר, רק רגע. אני שואל אותך שאלת תם, להכות השקפת התורה, או השקפת ההלכה, או תלמד את זה מהתנך, אתה שומע מה אתה אומר על זה? אז אני אומר שמותר, מה מותר? לא רק שמותר, יכול להיות שזה. אם תגיד חוסך שבטו שונא בנו הפסוק הזה, או יש פסוק אחר שם במשלי, יסר לבנך ואז יאהב אותך, יסר אותו, תיסר אותו. תבין, אז יקרה, ההכאה זה חלק מהחינוך, מה זה? אם אתה רואה שהוא סוטה מהדרך או אתה יודע, לא, הולך, תרביץ לו, גמרנו. תרביץ לו. אז מה הבעיה שלך? אתה מכה אותו. אז אלא מה אתה תשאל, אבל אתה רואה שהיום זה לא מקובל. גם משרד החינוך יש לך הוראה לא לקות. הייתי האחרונים, גם בדורות האחרונים, גם היום תדעו לך, החרדים, הם לא מכים. בתלמודי תורה היום, אחד כותב שם, היום שינו את השיטה בכלל. היום זה, תשמע, לא בכלל משרד החינוך לא מכים. לא שינו את השיטה, שינו את השיטה. לא יודע, אני לא יודע, לא יודע. או שלא רוצים להסתבך, לא יודע, אבל לא, אבל... אבל שואל לך הלכה, אתה איש תורה, אני שואל לך, אדוני, אני רוצה, אתה מלמד תלמוד תורה, אתה מכה או לא מכה? מה אתה אומר? אתה מותר להכות, תעזור אותי, שר החינוך תעזור אותי איתו, מה, שיכול להגיד מה שהוא רוצה. לנו יש הלכה, לא ברצינות אני אומר, יש דת תורה, אם יש הלכה, אז מה אתה אומר לי ב... תבין, מה? ההלכה אומרת שאתה כן, כן, לא, השיטה, לא, בעד זה, בעד זה. אתה, כן, אני אראה לך רמב"ם הלכות מלמדים תכף, תכף אני אראה לך שזאת ההלכה. לא כמו שאתה אומר. זמן הרמב״ם, לפני 1,000 שנה. רגע, חכה. מה, הרמב״ם פוסק? אישה יכולה לצאת פעם חודש לבקר את קוריאה. בסדר, אני מדבר על הקאות, הקאות. עוד מעט תראה דעת הרמב״ם, בהלכות מלמדים יש לו, ויש הלכות חובל ומזיק ברמב״ם. אתה תראה, אני פתחתי את הרמב״ם כאן רק להראות לכם. מה זה? שלא תגיד לי, זה לא הלכה, זה מין... זה הלכה, גמר, חד משמעי. אלא מה, כאן הוא אומר לך, בימים האלה אתה צריך להיזהר, כי אתה יודע, הימים האלה מסוכנים. אתה יכול לעשות לו חבלה או אני לא יודע מה, ואגב יש מחלוקת אם אחד היכה את התלמיד שלו וחבל בו, אם הוא צריך לשלם לו חמישה דברים, יש שיטה שחייב לחמישה דברים. אם היכית את התלמיד ועשית לו חבלה, אתה צריך לשלם לו שבט, ריפוי, בושת והכל. אתה שומע? בתלמיד, תשלם לתלמיד פיצויים. זה הלכה בשכון ערוך, יש אחד שחולק אומר לא, פטור, כיוון שמה שאתה אמרת קודם, היינו שהאב או הרב שמכה תלמידו והרג אותו בשוגג, לא גולה, פטור מגלות. לזה התכוונת קודם, זה הגמרא. יצא הרב ומכה, הולכים לגלות בלי שהורג בשוגג, אבל אם הרב עיקה את התלמיד והרג את הבן שלו, את התלמיד שלו בטעות בשוגג, לא גולה, פטור מגלות. למה? כיוון שהוא עסק בדבר מצווה. הוא עשה מצווה, מה אתה רוצה? הוא יקר אותו, כן, אז זה מצווה, הנה הוא. שימות? לא שימות, לא שימות, לא שיתחנך, לא שימות.
הגמרא אומרת, עוסק במצווה, היות והוא רצה לחנך אותו. רב, יש הבדל בין לתת לו מכה שימות. רגע, אז עכשיו תראה את הרמב״ם עוד מעט, איך הרמב״ם מבין את זה. אבל בגמרא כתוב שאם הוא מת, הרגת את התלמיד שלך, אתה פטור מגלות. אתה לא גולה, פטור אותו. מה לעשות, חינכת אותו. עסקת במצווה, העוסק במצווה, פטור מהמצווה. זהו. חינכת אותו יותר מדי. יכול להיות, פטור, גמרנו. אז זה... אז זה מה שאנחנו רואים כאן בגמרא, את המקורות האלה. טוב, עכשיו תראה, אני לקראת סיכום של ההלכה הזאת, עכשיו אני פותח לך את הרמב״ם. תראה, הרמב״ם מכמה מקומות, תראה איפה זה ברמב״ם. הרמב״ם הלכות תלמוד תורה, פרק ב', הלכה ב'. מחזיק את הרמב״ם עכשיו. הוא הולך, הוא יש לו כאן פרק על מלמדי תינוקות על הרמב״ם. מה הוא כותב? הוא כותב ככה, תראה. מכניסים את התינוקות להתלמד כבן 6, כבן 7, ככה זה גם היום פחות או יותר, גם היום זה ככה, לפי הגמרא. בין 6 ובין 7, אתה מכניס אותו להתלמד, לפי כוח הבן. כן, היום כבר מקדימים את זה לגיל 3 כבר, הם למדים אותו לקרוא, תלמודות תורה, כן, כן. היום כבר מרביצים לילדים בגיל חצי. הוא אומר, הוא מדבר על גיל 6, אתה שומע? אחרי הבית שלי. אז תראה. עכשיו תשמע, רמב״ם מילה במילה, רמב״ם פוסק הלכות, כן. הנה הרמב״ם, הוא פחות מבין 6, אין מכניסים אותו, אומר לא. עכשיו תשים תן, הוא מקים אותם המלמד לטיל עליהם אימה. שמעת? אחד משמעי, זה הלכה. תגיד לי, זה לא הלכה, הוא פוסק לך הלכות עכשיו. מקים אותם, להפחיד אותם, כן? אבל מה, מה שאתה אומר, אינו מכה אותם מכת אויב, מכת אכזרי. תראה, לא הכוונה לשבור לו את העצמות, זה לא זה. אתה שומע? כן, רגע, לפי כך, אומר הרמב״ם, לא יכה אותם בשוטים ולא במקלות, אלא ברצועה קטנה. שמעת? אין לך איזה רצועה קטנה שם, לא יודע, חגורה, אולי, לא... לא יודע מה. עכשיו אתה שומע, זה הרב אומר, אתה תקה אותם, אבל תשמע, זה לא הכוונה לחבול בהם, תמיד. אבל הוא לא שולל לקה, תקה אותם ככה, קצת חלש. ואז כתוב, יושב ומלמד אותם כל היום כולו, מקצת היום, עכשיו הוא אומר לך איך מלמדים אותם, שיטות אחרות, לא השיטות של היום. בסדר, אבל מה אתה רואה עם הרמב״ם, אתה רואה, גם הגמרא ככה אומרת, תשמע, לא מדובר פה, אבל... עכשיו תשמע, עוד הערה אחת שמעיר פה האיגרות משה. הוא אומר, מלמד אחד שאל אותו בארצות הברית שלנו, שאל בא אליו, תראה, אנחנו מרביצים בתלמוד תורה, מה לעשות? אז הוא אמר לו, תדע, יש עוד נקודה. תדע לך שאם אתה הולך לקוט תלמיד על משהו, אתה צריך להיות בטוח ב-100% שהוא עשה משהו, או שתבין, אתה מכה אותו על משהו, אם אתה לא בטוח ב-100% שהוא עשה משהו, אסור לך לקוט אותו. אם אין עדות, אין לך עדות, עדים. אתה חושד במישהו שאולי הוא עשה לך משהו. אתה שומע בכיתה, הפריע לך משהו, הוא אומר, איסור חמור לקוט אותו, עד שאתה לא בטוח ב-1000%. עכשיו אני אספר לך סיפור מה שהיה איתי. לא איתי, בכיתה שלי, זוכר, אתה לא בטוח. המכה היא ספונטנית. שמע סיפור אבל, סיפור עם המלמד שלי זצ"ל. תראה, אצלנו, שאני למדתי, אחד עשה שם סקונדס, מה הוא עשה? הייתה הפסקה שם, הוא הלך לקח את הפח זבל, שם על השולחן של האב. יצאו להפסקה, הרב יצא, היה פח זבל בפינה, שם את זה על השולחן, כמר, יצאו להפסקה, הכל טוב. חזרו מההפסקה, כמובן ישבו בפינה, נכנס המלמד, הרב נכנס, הוא רואה את הפח על השולחן, תדע, אני זוכר איך שזה היה. מה הוא עשה? אולי הוא לקח את הקלמר שלו שם, את הסרגל מה שהיה לו, ניגש לארבע הראשונים שישבו בכיתה. בלי לדבר מילה, שוב, התחיל את הארבע האלה להכות, אתה יודע, אחד, אתה יודע, הוא רוצה להפחיד את הכיתה, מה הוא עשה? תפס את הארבע. אתה ישבת? אני ישב, אני לא קיבלתי את המכות האלה. אגב, הייתי מעורב במעשה הזה, זה לא משנה. הייתי מעורב עמוק במעשה הזה, לא משנה. אני לא, ישבתי אחרי, יותר למטה, מה הוא עשה? אתה יודע, הארבע האלה מסכנים, בכלל לא עשו שום דבר, כלום. הלך ניכר אותם בלי חשבון זה. לא מדבר מילה, כך. פתאום נהיה דממה כזאת, כולם נבלו שם מהזבל. זה אומר אגרות משה, זה אסור לעשות, אם אתה לא בטוח, אתה אל תקה על ספק. הוא רוצה להפחיד את כולם, תפס ארבע ובלי חשבון הזאת. היום אתה מברך אותו. היום הוא הלוך לבית צוהר, המלמד הזה, מה אתה עשית? היום אתה מברך אותו. אבל תראה, הוא יקרא דברים אחרים גם, ולא לעשו קונצים, שמע, מה אני אגיד לך, אני אעזוב גם אני. קצת שני זה עבד כאן. את חטאי אני מזכיר, מה אני אגיד לך, את החטאים שעשינו בילדותינו, עשינו הרבה חטאים שם. כמה הייתם? הייתי בכיתה ו', אני אומר משהו כזה, שמע, השתגענו מה? אנחנו שרפנו שם צריף של הבית ספר בכלל, תשמע, עשינו אש, והזקנו מחבא אש, אל תשאל מה שהיה שם. סיני זה, נקרא סיני, סיני, שעה, תשאל. ואחרי, המלמדים היו גדולי תורה, היה שם דיין, המנהל היה דיין בכלל, אבי דימון היה בסוף.
גדולי תורה כאלה. איפה זה? בדרום תל אביב זה היה, היה מין תלמוד תורה כזה. בקונגרס? כן, כן, קונגרס 5. תשמע. שני דברים. דבר ראשון, לגבי המקרה הזה, עצם זה שהתלמידים האחרים לא הורידו את הפח, זה נכון. המלמד יכול להיות שהוא ראה את זה גם אשמתם, לא רק מי שני. עכשיו, דבר שני, לגבי הרמב״ם. כן. יש נקודה שלא מעלים אותו, אבל מבחינת יחסי הכוחות, בתקופת הגמרא, כן. אבא היה חי בפרנס את בן שלו רק עד גיל 5. כן. כן. עכשיו יוצא שהמלמד היה מקבל לכיתה תלמידים, כן. בתקופה הזאת, כן. שהיה לפחות מורה מאבא, כי כאשר האבא לא מפרנס, יש פחות מורה שהילד, אז אני אומר, אחריות עברה למלמד. לא, לכן אני אומר, שאחד מהמרכיבים שאנחנו לא לוקחים בחשבון, צריכים להסתכל על מכלול מערכת היחסים שהם קיימים, כי אז המלמד היה חוסר אונים, ההורים לא היו יכולים לעזור. טוב, בסדר, אתה אומר, בסדר. תשמע, מה שאתה אומר, אומר את זה הרב וולבו, אבל בצורה אחרת, אני אגיד את זה תכף. אני רק הבאתי, שמע, שמע, אגרות משה אומר, הוא רוצה להגיד לך כאן, תשמע, אגרות משה, הוא רוצה להגיד לך כאן, שאם אין לך ודאות, הוא פסק שם, אם אין לך ודאות שאחד עושה איזה מעשה, אתה, אסור לך בכלל, תבין, אתה צריך להיות בטוח, יש כאילו שני עדים כאן, שאתה בטוח שזה זה. לפעמים, גם בתור איש חינוך, אני חושד שהוא עשה את זה, אני חושד, לך חשדות. אתה חושד שהוא עשה את זה, אבל איך תדע? אין חושד, אין דבר כזה חושד. לא, אתה לא, לא בטוח, אז אל תעשה כלום. זה נקודה אחת. עכשיו תשמע, מה שאתם אומרים שהעסק קצת השתנה היום, זה נכון, אומר הרב וולבו, עכשיו תראה, מי זה הרב וולבו? יש ספר עלי אישור, אתם מכירים את זה? הוא אחד, עלי אישור, יש לי ספר ברק, כן. הוא אחד מאחרוני בעלי המוסר, הרי יש, היה שיטת המוסר. הוא אחד מאחרוני בעלי המוסר בדורנו בכלל, נפטר כבר, הרב וולבו. תשמע, הוא, אני ציטטתי את הפסוק שהוא מביא. הוא אומר, תשמע, אתה יודע מה? ההקעות האלה זה באמת גם במשלי, חוסך שבטו, שונא בנו, זה נכון. אבל הוא, תראה, הוא מביא פסוק בזכריה. יש פסוק כזה. והוא בונה על הפסוק הזה, הוא אומר, זה מה שקורה בימינו. אני כתבתי את הפסוק הזה, לא רציתי להביא את ה... כן. שנייה אחת. כתוב ככה, בזכריה, פרק י' א', פסוק ז', שמע פסוק, אומר זכריה, ויקח לי שני מקלות, כתוב בזכריה פסוק כזה, תראה את הפסוק הזה, אחד קראתי נועם, ולאחד קראתי חובלים. עוד פעם, פסוק בזכריה, ככה הוא טוען, הרב וולבו. ויקח לי שני... עוד מעט יקימו מפלגה בשם... הנה, נועם, יש פה שלט, ראית של נועם בחוץ. מישהו שם סדר, ראית נועם פה בחוץ? מישהו זלש פה שלט, נועם. זה אסור. אז זה, מה? אני יודע. זה יודע. אתה יודע מי זה נועם, זה הר המור. לא, אסור לכתוב. מה? אבא שיתרצה לי משם ויעשה ילד. בסדר, על נועם. מי זה נועם, אתה יודע מי זה נועם, זה הר המור. זה הרב טאו. זה הנועם, מה? דפוקים לגמרי. הם לא דפוקים, אמרה, הם לא דפוקים. האידיאולוגיה שלהם לא דפוקה. הם דפוקים שהם הולכים בבחירות, זה. אבל האידיאולוגיה הם צודקים במאה, במיליון אחוז. הם מטביעים אגודת ישראל. כן, הוא, איך אומרים, פנחס, נקמת השם. איך אומרים, קינת השם. זה אצלם, הם לא דפוקים בכלל. הם צדיקים כולם, אבל תראה... מה זה צדיקים? הם צדיקים כולם, אני מכיר אותם, שמע... אין דבר, יהיה בניגנט... אז זהו, בסדר. בסדר, תשמע, אני לא אומר לך, הבחירות האלה, מה קורה? מה עם בית, תגיד לי, איפה בן גביר? הוא עדיין לא נכנס שם, הוא בחוץ. הוא ביקר שמונה, כך שמואל. אני אומר לך, מה אני אעשה? שמואל, אתה שומע? לא טעים. לא טעים. אתה שומע? קח איזה ניסיון. מה אתה צוחק? ראש מפלגה. מי זה? בגביר, הוא יהיה יושב-ראש הכנסת, שמעתי. למה? מציעים לו יושב-ראש הכנסת, זה סגן. למה בנט 4? איך? בסדר, אני לא נכנס שם, עזוב אותי. אני רק אומר לך, אם הם לא מתאחדים אלה, אני שוקל לשים אגודה וגמרנו, זה מה שאני אעשה. לא רוצה אותם וגמרנו, אתם לא שווים. אגודה, כן. אני מודיע לך, אם הם לא מתאחדים, אין לה שכם להתאחד, הימין הזה. מה לך ולאגודה? אגודה, הם ילכו עם ביבי תמיד אגודה, אז מה אתה רוצה? אתה רוצה את ביבי? אתה רוצה אותו? נשים אגודה, הם הולכים עם ביבי. מה, ביבי זה השאיפות שלך? לא השאיפות שלי, אבל זה מה שאתה אומר, משארת ימין, ימין. אתה רוצה ימין, נכון? תשים אגודה, הם גם כן ימין. מה אתה רוצה? הם ימין. הם ימין. הם לא ימין. הם ילכו עם הימין, בסדר.
אני שוקל את העניין, שמע, איך הם לא מתאחדים הימין האלה? תבין? כן, התאחדו. הלוואי שיתאחדו, אם יתאחדו הלוואי, אני עוד מתפלל שיקרה נס היום, נכון? יכול לפחות יקרו אותו, תשמע, איך אפשר ככה? טוב, לא משנה, זה קרה, ועצת הרב אומר כאן הרב וולבו. אם לא יקחו אותי, יפתור לנו את הבעיה. בואי, עזוב, זה פוליטיקה, זה נקלט פה, זה הולך לוידאו אחר כך. וולבה, חוזרים לעניינים, הרב וולבו, וולבה. וולבה. עלי שור, תשמע, הוא חיבר ספר עלי שור. תבין, הוא אומר, תראה הפסוק הזה, ויקח לי שני מקלות, לאחד קראתי נועם, לאחד קראתי חובלים. יש נועם, אתה שומע, הוא אומר ככה, יש חובלים. אתה שומע, מקל יכול להיות נועם, יכול להיות גם חובלים. הוא טוען שהיום השתנו השיטות, זה כמו שאתה אומר, הזמנים השתנו, תבין, והיום הנוער יותר מרדני. ככה זה בשטח, ככה אומר, יותר מרדנים, יותר פחות שומעים להורים, כמו שאתה אמרת. עושים מה שהם רוצים, לכן היום יש סכנה בשיטה של חובלים בכלל. לכן השיטה היום היא מקל נועם. אתה שומע? א', תקרב אותם, תשבח אותם, תאהוב אותם, תבין, השיטה היא הפוכה היום, ככה הוא טוען. הוא דיבר שם לפני כנסים של מורים שזו צריכה להיות השיטה היום. היום יש גם בגרץ. נכון, לא בגלל הבגרץ. בגלל שהיום אתה צריך לקרב כל אחד. תשמע, אני אומר לך את זה מהשטח. היום אין. היום תהיה בכוח, אם תנסה משהו בכוח, אתה רק תרחיק אותם. כל אחד תקרב. אפילו אתה רואה אחד שסטה מהדרך, תקרב אותו ותחבק אותו ותנשק אותו. ככה צריך לעשות היום, תבין? אל תגיד לי, אני התייאשתי ממנו, בסדר? זה השיטה של אגודה בלשת חיים. שים לי פה טיפה מים. מה? לא יודע מה שהם עושים, אני לא יודע. מה אתה מצביע על בו? לא אמרתי שאני מצביע, אמרתי שאני שוקל את זה. תשמע, אין זר, מוקלט. אמרתי שאני שוקל את העניין. אתה יודע, הם מרגיזים אותי שלא מתאחדים, זה הכל. זה מרגיז אותי. לכו ביחד, מה יש לכם אתם? מה אתם? ערבים כל הזמן על מה? מה? כנראה, יש שם מה חובלים. עזוב, טוב, נראה מה יהיה. אז לכן הוא בא ואומר, היום, אתה אומר, השיטה היא... עכשיו תראה, יש לזה דבר דומה, אני אעלה לכם, שאתם לא יודעים, תראה, לפני כמה פרשיות למדנו, בפרשת בהלוכה נדמה לי, יש מצווה לעשות חצוצרות. שמעת? קראנו את הפרשה הזאת. עשה לך שתי חצוצרות כסף, נאמר למשה רבנו, למה חצוצרות? נשמע צריך את החצוצרות האלה. זה לא שופר של ראש השנה או שופר. מה החצוצרות משמשות? כתוב לאסוף את העם, אתה רוצה לדבר איתם, תזיק אותם עם החצוצרות, אחרי זה אתה מדבר איתם, אתה שומע? אומרת הגמרא, שמע דבר מעניין, החצוצרות שעשה משה, פוסקת הגמרא, הן לא מתאימות לדורות הבאים, אסור לתקוע בהם בדורות הבאים, רק לדור של משה, עוד פעם. עשה לך שתי חצוצרות מכסף, אומרת הגמרא, החצוצרות שמשה עשה, לא, הן פסולות לדורות הבאים, תעשה חצוצרות חדשים. זהו, למה זה ככה? כל דור, עם ה... זהו, למה זה ככה? למה אתה פוסל את החצוצרות? מה קרה? אתה יודע מה, אז ראיתי פעם הסבר, מה שאתה אומר, זה מה שאנחנו אומרים עכשיו, תראה, כל דור, יש לו את החצוצרות שלו. אתה לא יכול לדבר היום, כמו שדיברו עם הדורות הבאים. הדורות משתנים. פעם לחמו בקשת וחיצים, היום יש טנקים, מטוסים, אני לא יודע, יש מלחמה אחרת. אל תשווה את הדורות בכלל. אז מה כל מאמר הדור של הרב קוק? זה מה, זה הדור שלנו. מדבר על זה, שלא ידעו לדבר לדור שלנו. זה מה שהוא טוען. זה מה שהוא טוען, אתה לא יכול לדבר. זה מה שהוא טוען, אתה יודע מה זה המאמר הזה? המאמר שלו. אתה צריך לדבר מה שמתאים לדור. זה מה שאני אומר, אותו דבר גם היום. אז זה הרעיון של החצוצרות, אני אומר לך עוד פעם. למה החצוצרות הן פסולות? למה החצוצרות הן פסולות לדורות הבאים? כבר כל דור עם החצוצרות שלו, זה ההסבר. אתה לא יכול לא לתקוע בחצוצרות של משה רבנו, תעשה חצוצרה אחרת. אגב, תראה, בכתבי הארי מופיע דבר מעניין, דבר דומה, הארי, שחל לפני כ-400 שנה ומעלה, הארי בצפת. הוא אומר, תראה, משה היכה את הסלע, במקום לדבר אליו, נכון? אבל הוא כותב שמה, לפעמים צריך להשתמש בהכאה, לפעמים בדיבור. ככה כותב אבי. אתה לא מבין משהו, היום אתה מבין מה שהוא אומר. מה אתה אומר למשה? מה? מה תצעק אליי, דבר. לא, יש לפעמים דיבור, ויש לפעמים צריך כן להכות. תבין, אז יש הכאה ויש דיבור, אתה צריך לדעת מתי להפעים את זה. זה בדיוק הרעיון של מקל נועם, מקל חובלים. זה בדיוק מה שכתוב כאן בשם הרב וולב, ואמרתי לכם את העניין הזה. טוב, הבאתי לכם קצת, איך זה התחיל? התחיל פה עם זה שאסור להכות תינוקות בימים האלה. דיברנו על איסור הכאה. אגב, איסור הכאה, מאיפה לומדים שאסור להכות בכלל? סתם בן אדם, לא תינוקות, אסור להכות. מאיפה לומדים? ממלכות, כתוב, פן יכה, אל תוסיף, אל תוסף. שבית דין מכה, 39, אסור לך להוסיף. אם אתה מוסיף, אתה חייב מלכות. אל תוסיף עליו, כי אסור להכות
לא, לא, לא לפי הדין. מפה לומדים מכה. לא, אם הוא מת, אז זה בעיה אחרת. לא, אתה הולך לגלות. לא, איזה איסור אתה עושה שאתה מכה חבר? אתה מכה, בל תוסיף, זה האיסור, זה עליו. אל תוסיף, אסור להוסיף הכה. אסור להוסיף הכה בכלל. מפה, אומר הרמב״ם, בלכות חובל ומזיק לא הבאתי את זה עכשיו, שלא רק, לא רק כתוב מה, אסור להקרות, אלא אסור להרים יד גם. אלא מה, מי שמרים יד על חברו, לא מכה אותו, רק מרים עליו יד, רק מרים עליו יד, אז אסור לעשות את זה, יש איסור כבר, אתה שומע? עכשיו תראו, יש מסכת שמחות, אתם מכירים איזה מסכת אבל רבתי? יש מסכת קטנות, כי אתם מכירו, יש שם אבל רבתי, זה מסכת שמחות. שם הוא מספר שהיה תינוק, מעשה בתינוק, פרק ב' מסכת שמחות. היה תינוק אחד שהאבא שלו איים עליו. הוא רק עשה לו ככה עם היד, הלך התינוק והתאבד, ככה כתוב שם. הוא הפחיד אותו, אסור להפחיד תינוקות גם. אסור לך להפחיד תינוקות, זה נכנס להם לראש, תבין, אתה מפחיד אותו, נשאר לו טראומה. ואז סיפור, יש שם שתי סיפורים כאלה. הלך אחד, הפחיד את התינוק שלו, והתינוק רץ, נפל לבור, אתה שומע? אז אסור, השיטות היום זה לא הפחדה ולא מכות ולא כלום, רק צריך לקרב את כולם, כמו שאמרנו וכולי. טוב, זה היה חלק אחד מהשיעור הזה. עכשיו אני הולך לעיקר השיעור, לא רוצה בעניינים הלכתיים יותר. אני הולך לדון עכשיו עם תשעה באב, עוד מעט תשעה באב עוד שבוע. תגיד לי, בתשעה באב, מותר ללמוד תורה? אסור ללמוד תורה? רגע, פטורים בלימוד תורה? אני רוצה אותך שאלה, רגע. תגיד לי, אתה מחקת את מצוות תלמוד תורה בתשעה באב? מה קורה בתשעה באב? יש רק מותר, אתה חייב ללמוד תורה בתשעה באב כמו כל יום. אז חייב ללמוד תורה? אין פטור בתשעה באב. אני אראה לך שיש פטור, תכף בשולחן ערוך. אין ללמוד תורה בתשעה באב. לא, רגע, אתה חייב ללמוד, אולי לא, אולי לא, מי אומר שאתה חייב? אם אתה רוצה, תלמד, לא דוד ארבל. הוא נתן דף יומי כאן, דוד ארבל, אמר שיענישו אותי בשמיים, שאלו אותו, הרי אסור ללמוד. הוא אומר, הלוואי שרק על זה ידון אותי בשמיים, על זה שאני לא מתשע באב. הלוואי שרק זה יהיה החטא היחיד שלי. אגב, הוא למד בגלל סיבה אחרת. הוא למד איתנו בצינה. מארבל, אבל למד, הוא למד, הוא לא ביטל. היום אומר, בשעה 5 לומדים בצינה. שמעון לא לומד, שים לב, פה הילך לא ילמד לחבר. הוא אומר, יש הלכה, לא לומד תורה. תשאל אותו. אבל השנה מותר ללמוד תורה. השנה זה נדחה, בינך נדחה. בגלל שזה נדחה. שבת, תעזוב שבת, אבל מה יום ראשון? שאתם מאים, מה? הוא טען ללמוד תורה, אין שום... לא, הוא טען, הוא טען. תשמע, אני חושב שהרבל הסתמך על משהו אחר. יש משנה ברורה שכותב ככה, לצערנו הרב, הוא כותב כאן ככה, בתשעה באב. במקום לחשוב על החורבן, הולכים לטייל בפרדסים ובשדות. ככה הוא כותב, משנה ברורה. מבחינה זו, הוא אומר, לולא דמסתפינה, אם לא הייתי פוחד, הייתי מוציא יותר ללמוד תורה רשמית. אבל אני פוחד, כיוון ש... צריך הסכמה של הרבה רבנים לזה. פוחד ללכת נגד הגמרא, ככה כותב החפץ חיים. אם לא הייתי פוחד, הייתי תצב, תשב, תלמד תורה, עזוב, עזוב, וכל את האל שם בבא... היו עושים דיונים ותשע באב, אתה שומע? יוצאים לשדות, לכרמים שם. ככה כותב המשנה ברורה, אם לא לידי מסתפינה, הייתי מוציא צב, תלמד תורה עדיף, אל תגיד לי, אסור ללמוד תורה. ככה כותב, הוא פחד אבל ללכת נגד הגמרא. זאת אומרת... אתה יודע, מוז... מי הולך לשדות לזה? הם היו עושים טיולים, היו עושים לשדות, לפרדסים שם, בתשעה באב. אחרי ישיבה, מי? לא יודע, בתשעה באב, האנשים שם, האנשים של החפץ חיים. הוא אומר, אני הולך, יוצאים, במקום לחשוב על האבלות, הולכים מטיילים טיולים, או יוצאים לשטח. לך תשב בבית, תתאבל, אל תלך לעשות טיולים בתשעה באב. ככה הוא כותב, הייתי מוציא צו, זה המשנה ברורה, טוב. ואני מכיר לפחות מקום אחד שעשו, סגרו, בתשעה באב את העסק, לאות אבל. לאיפה אנשים הלכו? נו, איפה הלכו? לים. לים, בתשעה באב. אתה שומע? אתה שומע? זה בדיוק החפץ חיים. הוא הולך לים במקום ללמוד, תשב תלמד תורה. טוב, גמרנו. טוב, תראה, לפני זה אני אומר לכם, יש פה שתי השקפות. עכשיו, בסוף אני ארד פה לשולחן ערוך. איך הוא מביא את הדין הזה? קודם כל, יש רב, אני קראתי את שמו, שבט מיהודה, אני אחד מהפוסקים כנראה. הוא כותב ככה, שאבל, אבל רגיל, פטור לגמרי מתלמוד תורה, אבל, גם תשעה באב זה אבלות, זאת אבלות, אבל, יש אבלות, או אבל רגיל, או אבלות של תשעה באב, פטור מתשעה, מלימוד תורה בכלל, פטרו אותך, וגם לא חייב ללמוד אפילו דברים הרעים, לא חייב. אין חובה ללמוד גם את הדברים הרעים ביוב, או באגדות חז"ל, הדברים ה... מתי? בתשעה באב, כן, זה כמו אבלות רגילה. תשעה באב זה דין של אבלות, אתה מתנהג כמו אבל... אומרים שאפשר ללמוד... רגע, הוא אומר פטור, אומרים, אתה לא חייב אבל, אין חובה ללמוד גם לא דברים רעים. מדרשים רעים, או איוב, כתוב פסוקים רעים באיוב, אין חובה.
יש רשות, עוד מעט נראה בשולחן ערוך הוא מרשה את זה, אבל אין חובה, פתור לגמרי בלימוד תורה, גמור, ירד. זאת אומרת, לפי דעתו, מחקנו את הלימוד תורה בתשעה באב. אין. עכשיו, בפשטות, למה אין? למה אין? למה, מה יש? אז אתה יכול להגיד לי ככה, לימוד תורה רגיל, אז כרדו פיקודי השם מסמכים, מסמכי לב. אז זה משמח. אבל זה לא אומר לך, למה אסור ללמוד דברים עצובים, דברים שלא מסמכים. נכון? אתה אומר, התורה משמחת, נכון? אז תלמד דברים עצובים. מה הבעיה? תשעה באב, תלמד את הדברים העצובים. למה אתה פותר? הוא אומר שפתור לגמרי, אין עניין של... אני אסביר אותו יותר מוכן, למה? למה אתה לא יכול ללמוד דברים עצובים? מה יש? לפי דעתו. זה דבר אחד. עכשיו בא חכם צבי, מי זה חכם צבי? זה אבא של היעבץ, חכם צבי. הוא אומר שאבל, מה זה, מה פתאום? מה מחקת לי ללמוד תורה בתשעה באב? חובה ללמוד תורה כל הזמן, להגיד דבר יום ולילה, אין דבר כזה. גם אבל חייב ללמוד תורה, אתה שומע? אבל. אלא מה? שילמד דברים עצובים. חייב ללמוד תורה, כך אומר לך חכם צבי. זה אתה לומד, אז אתה לומד, לא אבל לומד, אבל שומע. לא, הוא לא לומד. אתה יודע, אני שאלתי את זה פעם, פעם שאלתי את השאלה הזאת, אין לי תשובה על זה. לא יודע. אתה יודע מה, אתה לומד לעילוי נשמה, אולי זה היתר. אתם מסבלים. לא, לעילוי נשמתו, אתה עושה שם מסקנה לפתע. הוא שואל למה באבלות לומדים משניות, הרי אסור ללמוד תורה, לפי זה אסור ללמוד תורה לאבל. יושב האבלים, הם אומרים זוהר כל הזמן. אתה מבין, למה באבלות לומדים? לא יודע. תשאל שאלה, למה? עושים את זה לעילוי נשמה, נכון? באבלות. אבל תראה, בא חכם צבי וחולק על הדעה הזאת, הוא אומר, מה פתאום, אבל חייב ללמוד תורה? מה אתה מוחק לי ללמוד תורה בתשעה באב? חייב ללמוד תורה, גמרנו. זה הכל. בסוף נראה איך השולחן ערוך מוריד את זה להלכה. מה, השולחן ערוך ידע במחלוקת הזאת? איך הוא פוסק להלכה? עכשיו, שני השיטות האלה, לכאורה, עכשיו אני אוכיח לך שבתשעה באב יש כן חיוב ללמוד תורה. אני אוכיח לך את זה עכשיו. לכאורה, יש הוכחה, הוכחה ניצחת. מה ההוכחה? תגיד לי, תזכר מה אתה תעשה ביום ראשון הבא. אתה בתשעה באב מברך בבוקר ברכת התורה או לא? אני אומר לך שכן. אני כן. וזהו, אתה מברך? כן, בבוקר. עכשיו אתה יודע שברכת התורה נתקנה לפני לימוד תורה. על מה אתה מברך? לא לשמה ישראל, לעסוק בדברי תורה, ברכות. לשמה ישראל, זה גם? כן, כן, רגע, רק רגע. אתה אומר אלו דברים. כן, כן. אז רגע אחד, למה אתה מברך ברכת התורה בתשעה באב? לפי השיטה של הרב שבט יהודה, שאין לימוד תורה בתשעה באב, אז זאת ברכה לבטלה. זאת ברכה לבטלה. על מה? למה אתה מברך ברכת התורה בתשעה באב? סימן שחייבים ללמוד תורה. אחרת, על מה אתה מברך בכלל? על מה אתה מברך כאן? ככה טוענים נגדו. זה ראיה שבתשעה באב יש כן מצוות לימוד תורה. אל תבטל לי את המצווה הזאת. נכון? לכאורה. עד כאן. עכשיו בא הרב עובד ילקוט יוסף על השאלה הזאת, על ההוכחה, הוא אומר, זה לא כל כך הוכחה הראיה שלך שמברכים. הוא אומר, הוא כותב בספר שלו שאולי מברכים בגלל סדר היום. מה זה סדר היום? הרי יש שם סדר היום של הסידור. אתה אומר שם איזהו מקומן של סבכים, בתורמים בבוקר. הוא קורא לזה סדר היום. מה זה סדר היום? דבר שאתה אומר אותו כל יום קבוע, כל השנה. אולי בגלל זה אתה מברך ברכת התורה, אחרי זה אתה קורא את הקורבנות. בסדר היום, בגלל זה אתה... רגע, אז אני שואל אותך שאלה, למה סדר היום זה לא לימוד תורה? זה לימוד תורה גם כן. אז מותר ללמוד תורה בתשעה באב. למה לא מקיים תפילין בשחרית? זה סדר יום. אתה דוחה, כי אבל פטור מתפילין כתוב, יש פסוק, לא יש פסוק? פארך, חבוש עליך, לומדים את זה מפסוק, פאר. פאר, אפר תחת פאר, אתה תראה אבילות. רק ביום הראשון, בשאר ימי אבילות, הבן מניח בשחרית. אבל מה שכתוב על התפילין, נכון, אגב, לפי המקובלים הם כן מניחים בשחרית, תדע לך. הרב אליהו בבית הניח בשחרית, מיד בבוקר הניח תפילין. כן, יש כאלה מניחים בבוקר, אנחנו דוחים את זה לאחרי הצהריים, כי אז האבילות היא כבר פחות. אבל אבל אסור בתפילין, זה מה שכתוב. אבל אסור בתפילין, כלומר עד הקבורה, אסור להניח תפילין. אז הוא אומן, לא. כן, כן, בסדר, לא יודע, זה בגלל אבילות. על העובדה שאתה מניח יותר מאוחר, אתה לא מבטל תפילין. זכר לאבילות, קבור, אפר תחת עפר, אבל פארך חבוש עליך, זה פאר תחת זה. בסדר, אבל הלכה למעשה. הלכה למעשה אנחנו מאחרים את זה. או אנחנו מאחרים את זה. מאחרים, בסדר. אם נתנה סדר יום, הסדר יום... בסדר, לא יודע, אני לא יודע, לא יודע, לא יודע, אתה שואל. הוא אבל אומר שהברכה, כך כתוב ילקוט יוסף, הוא אומר, הברכה היא על סדר היום. אולי בגלל זה אתה, סדר היום זה איזה מקומן כל ה... עכשיו, למה סדר היום מותר? יכול להיות שסדר היום אתה...
אתה רגיל כל השנה, אתה אומר זה אוטומטי כבר, אתה שומע? אז ממילא זה לא כל כך משמח יכול להיות. יכול להיות ככה, אני חשבתי על זה, למה זה מותר? לא שמשמח, זה עניין של לימוד תורה, אתה אומר זה תור סילה, לא תורה. מה, איזה אומרים כאן זה תפילה? אבל אתה יוצא ידי חובה. זה לא תפילה, אבל זה לימוד תורה. אתה יוצא ידי חובה. כתוב, מה פתאום זה לא תפילה? מה, שאתה קודם כל אומרות זה תפילה? רגע, איזה אומרים זה תפילה, אתה אומר, זה לא תפילה אבל, זה לא תפילה. זה קטע מהמשנה. מה זה תפילה? אתה יגיד לי, קורבנות זה תפילה? זה לא תפילת השחר. זה לא תפילה, תפילה זה בקשה. זה תפילת השחר. כן, אבל זה לא תפילה, זה לימוד, אתה אומר משניות שם, מה זה איזה מקומן? זה משנה. מה שייך תפילה? זה לא חלק מהתפילה. זה מופיע בסידור בתור התפילות, אבל זה חלק מלימוד תורה. יכול להיות שלא, אולי זה פחות משמח, לא יודע, אני חשבתי למה הוא מתיר, אבל הוא טוען, זה עניין של סדר היום. עכשיו עוד הערה אחת, תראה, לכאורה יש מצב שגם אם אתה פטור אתה יכול לברך, מותר לברך, איך המצב הזה, תראו, נתקלנו בדבר כזה לפי שיטת רבנו תם, הוא אומר שאישה פטורה ממצוות עשה שהזמן גרמה, פטורה, גמרנו, לא צריכה לקיים, אבל אם היא רוצה היא יכולה לברך על זה, למה היא יכולה לברך? היא פטורה מזה, זה בכלל לבטלה. דוגמה, אנחנו, נשותינו... יש הבדל מי אסור, או פטור, פטור... רגע, אבל למה שתברך? היא פטורה, אבל היא פטורה מזה בכלל. אתה חייב לאכול לחם? אל תאכל לחם. בסדר, זה לא מברך, באמת אני לא מברך. בסדר, לא, אבל אישה פטורה, למה שתברך? היא לא צריכה לקיים את המצווה הזאת. היא לא צריכה, אבל היא לא עושה שתברך. כל הפטור מדבר ועושה הוא נקרא אידיוט, כתוב הפוך, כתוב הפוך, אתה פטור. תכף אני אסביר את זה למה היא כן מברכת. אבל היא פטורה, תן דוגמה, אנחנו, נשותינו אשכנזים, מברכות על לולב ואתרוג, נשותינו כן. הספרדיות לא מברכות, זה בכלל לבטלה. למה הם אומרים זה במצוות עשה שהזמן גרמה? למה יכולת להגיד שמוע שופר? שופר קיבלו את זה על עצמם, כתוב ככה. לא, קיבלו. הבן איש חי אומר ככה. למה נשות, נשות ספרדיות שומעות שופר? כי זה קיבלו על עצמם. ככה כותב, הם פטורות, לא צריכות לבוא לתקיעת שופר גם. הוא אומר, קיבלו את זה על עצמם. בסדר? אתה שומע? ככה הוא כותב, קיבלו את זה על עצמם, בסדר. אבל תראה, כתוב, רבנו תם אומר, אף על פי שאישה פטורה, אם היא רוצה לברך, כמו שאתה יכולה לברך. נו, אז עכשיו אני חוזר לך תשעה באב, אתה אומר, פטור מלימוד תורה, אבל אם אתה רוצה לברך, מה יש? גם שם היא פטורה, ואם מותר לה לברך, אז מותר לך לברך, מקראת התורה, אפילו אם אתה לא פטור מלימוד תורה, מה יש? תגיד ככה, אותו דבר, מה ההבדל ביניהם? אבל יש הבדל גדול, שם מסבירים את רבנו תם, מה שאישה יכולה לברך, אף על פי שהיא תורה, זה בגלל שהגברים חייבים. המצווה לא נעלמה מן העולם. לימוד תורה קיים בעולם. המצוות האלה שהזמן גרמן, הגברים חייבים לקיים אותן. המצווה קיימת. בעולם קיימת המצווה. אתרוג ולולב זה קיים בעולם. גברים חייבים. אז אישה, היות והמצווה קיימת בעולם, אם היא מברכת, בסדר, היות והיא קיימת, אתה עושה ברכה. אבל בלימוד תורה, אם אתה אומר שלימוד תורה בכלל פטורים בתשעה באב, אין בכלל מצווה כזאת. אז זה ברכה לבטלה, מה כתוב שתברך? זה לא עונה בדיוק, תגיד לי כמו רבנו תם, אם היא רוצה להתברך. זה לא דומה, אני אומר הערה, זה לא דומה לעניין של מצוות עשה שהזמן גרמה, זה לא דומה. שם המצווה קיימת, אז לכן היא מברכת. פה אתה אומר לימוד תורה, היא פטורה, היא פטורית לגמרי, אז לא יברכו על זה בכלל. אז זה הערה ככה, הערת משנה באלמה. בסדר? עכשיו, אני אומר פה משהו, זה משהו למחשבה, וככה חשבתי להסביר כאן, הייתי גם בספרים, איך להתלבט כאן. כאן כתוב כאן, תראה, כתוב כאן ככה, שהרב, אמרתי, הרב שבט מיהודה אומר, פטור לגמרי בלימוד תורה, אין מצוות לימוד תורה בתשעה באב, אין דבר כזה. עכשיו אני עובר לשולחן ערוך. הבאתי את המחלוקת בין החכם צבי לשבט מיהודה. עכשיו נראה איך השולחן ערוך מביא את ההלכה הזאת. ואתן לך הסבר קצר על מה שהוא אומר כאן, תראו, אני פותח שולחן ערוך, תף קוף נון דלד, הלכות תשעה באב. המשנה ברורה לפניי כאן. אז הוא אומר, ראה תדייק בדברים שלו, הוא פוסק הלכה ככה, תשעה באב, אסור ברחיצה, שיחה, נעילת הסנדל וכולי, אסור בדברים האלה. חמשת העינויים של יום כיפור זה אסור גם בתשעה באב. הנה, עכשיו לאט לאט לך. אסור לקרות בתורה נביאים וכתובים, הוא אומר, אסור לקרוא בתורה נביאים וכתובים, אסור, נכון? הוא פוסק כמו, כי השבט מיהודה. ולשנות במשנה, אתה תגיד, אני רוצה ללמוד משניות, אסור, מדרש ובגמרא, בהלכות ובאגדות, שמעת? מביא לך את הכל בעצם, אסור. אתה רואה מה הוא פוסק? השולחן ערוך, אסור לשנות בהם, למה? הוא מנמק. משום שנאמר, פיקודי השם ישרים, משמחי לב. זהו,
אסור לשחות בדברים האלה, כי כתוב, הדברים האלה מסמכים, פיקודי השם ישרים מסרכי לב, אסור לך לסמוך באבלות. אם אתה אבל, אל תשמח. אין לסמוך, לכן אסור ללמוד כלום. לא מדרשים, לא אגדות, שום דבר, הכל משמח, בסדר? עכשיו, אני קורא את ההמשך. אבל, יש אבל, הוא עושה פשרה כאן. אבל קורא הוא באיוב ובדברים הרעים שבירמיהו. איוב, יש שם דברים רעים, בירמיהו יש נבואות חורמן, נכון? וכולי וכולי. בהמשך הוא אומר, הוא מותר ללמוד מדרש איכה, זה המדרשים העצובים. ופרק אלו אין מגלחים, זה במועד קטן, פרקים של אבלות, יש שם, נכון? וכן גם הוא אומר, מותר... כן, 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 זה קמצא בר קמצא, אתה לומד, כן, את הסיפורים שם של החורבן, זה מותר, נכון? וכן ללמוד פירוש איכה או פירוש איוב. הפירושים זה גם, הוא אומר שמותר. אז רגע, אז הוא אומר שזה מותר, אבל פי שאתה פטור מהכל, אסור ללמוד את היתר, אסור תשעה בן ללמוד, גמר, בסדר? מי שפסק פה שהדף יומי, לא ללמוד, אז לכאורה הוא צודק לפי הפסק כאן, ככה זה. הגמרא אסור ללמוד כתוב כאן, אסור ללמוד גמרא. בסדר. עכשיו תשמע. במה? אני השתתפתי אצל דוד עמד. בסדר, נו, כולם השתתפו, כמי שלומד איתו השתתף. לא, לא, כולם, לא, לא, זה גם היה שתתפי קטן, אבל אני השתתפתי, אני לא ראיתי בזה שום דבר. טוב. באמת, היה היום גם את זה. אני אבל קורא לך שהשולחן אומר שאסור, נקודה, חד משמעי. עכשיו תראה, אני רק רוצה להבין שמה, אני רוצה להגיד לכם פה יסוד, אני חשבתי עליו טוב טוב וזה אולי יפתור לנו חלק מהדברים שדיברתי עכשיו. תראו, אמרתי, כאן הוא אומר שזה אסור ללמוד תורה אבל דברים רעים מותר, נכון? גם אומר הרב שבט מיהודה שקראתי בהתחלה, אומר אסור ללמוד שום דבר, אבל פטור מהכל, כמו שקראתי לכם, אסור ללמוד. אבל דברים רעים, רגע אחד, הדברים רעים מותר, רגע, דברים רעים זה לא לימוד תורה, זה גם לימוד תורה. רגע אחד, מה אומרים דברים רעים מותר? הדברים הרעים, מחקת אותם מהתורה, זה לא לימוד תורה, מה זה? מה זה דברים רעים? למה דברים רעים מותר? תגיד לי, אתה קורא את ירמיהו, אתה קורא שם נבואה, תנ"ך זה תורה, זה אותו דבר, זה הכל אותו דבר, למה זה מותר? אלא תגיד לי, זה לא משמח, נכון? למה זה לא משמח? זה לא משמח. אתה בוחש את הכל, רגע, רגע, רגע. אתה בוחש? תשמע. אני לא בוחש, הוא כותב שזה מותר אבל. רגע, למה זה מותר? מה פתאום זה מותר? זה לימוד תורה, למה זה מותר? שבט יהודה. תראה, תראה, אני אומר לך עכשיו יסוד. שבט מיהודה, זה ספר כזה. תשמע, אני רוצה להגיד לך ככה. אתה יכול להגיד ככה. תראה, אני יכול להגיד לך עכשיו תיאוריה, אני אומר את התיאוריה הזאת, זה מסביר להרבה דברים. תשמע, התורה, אני גם יוכיח לכם את זה מה שאני אומר תכף. התורה היא תמיד משמחת. כתוב, תורת השם, פיקודי השם משמחי לב, לא יעזור כלום. התורה משמחת, אתה שומע אותי? אפילו אם אתה לומד דברים עצובים שכתובים בתורה, זה משמח. ככה אני טוען. רגע, רגע. גם דברים עצובים זה משמח, למה? כי התורה... את הכללה, שתקרא את הכללה. זה משמח, כן, אתה תראה שם שזה עוד נחמה יש בתוך הכללה. לא היית מאמין למראה עיניך, זה שמחה. נכון, כן, לא, יש שם, בסוף זה הכל יהפך לטובה. כן, לא, כל הכללות האלה נפחו לטובה. תראה, התורה עצמה, אתה יודע מה? כי התורה עצמה, המהות שלה היא משמחת. אבל מה? אתה יכול לקרוא את הדברים האלה לא בתור לימוד תורה. אם אתה מתכוון ללימוד תורה, זה משמח, אסור. אבל אתה יכול לקרוא את הדברים האלה, את האגדות החורבן, לא בתור לימוד תורה, בתור סיפור עצוב. לא בגלל לימוד תורה. אם זה בגלל לימוד תורה, זה משמח, אסור לעשות את זה. אבל אם אני רוצה לקרוא סיפור עצוב, אני יכול לקרוא סיפורים עצובים בתשעה באב. שמע, מותר לך לקרוא בתשעה באב סיפורים על השואה, על היטלר, אני לא יודע מה שמה. סיפור עצוב מותר לקרוא, לא בגלל... אתה יכול את המדרשים האלה שכתוב כאן, אמרתי, קמצא בר קמצא, או הנבואות האלה, לא ללמוד את זה בתור לימוד תורה. כי אם אתה לומד בתור לימוד תורה, זה אסור גם הדברים האלה. זה מה שמתכוון השיח, חכה, אני אוכיח לך את זה תכף. תשמע, תכף אני אוכיח לך את זה מהמשנה ברורה, מה שאני אומר שזה נכון.
לא בתור לימוד תורה, לימוד תורה משמח גם דברים עצובים משמחים, נקודה, משמח אותך. אין, הכל משמח, התורה היא משמחת, המהות שלה היא משמחת. אבל אם אתה לומד את זה, לא בתור שאני רוצה לקיים מצוות לימוד תורה, אלא אני רוצה ללמוד את זה בגלל שאני רוצה לקרוא סיפור עצוב, סיפור עצוב, אז יהיה מותר לך בתור סיפור. לא בגלל שאני הולך לקיים מצוות לימוד תורה, שאתה תלך לקיים מצוות לימוד תורה, אתה תמיד תהיה שמח. אתה זוכה לקיים מצוות לימוד תורה, אתה נהיה שמח. ככה זה. גם דברים עצובים, אז לימוד תורה, אתה משמח. אתה... אם אתה עושה מזה לימוד בתור לימוד של סיפור עצוב, זה מה שיתירו כאן ללמוד ב... ב... לא בגלל שזה לימוד תורה, לימוד תורה תמיד ישמח אותך. עכשיו, איך ידעתי להגיד דבר כזה? אתה יכול להגיד לי, מה אני ממציא לך המצאות כאלה בסיפור עצוב להפוך את ה... אתה יודע איך ידעתי? עכשיו בוא תראה משנה ברורה, דבר מעניין כאן. תראה מה אומר המשנה ברורה. הוא מביא כאן ב... ברשימה שיש כאן, מותר לקרוא יו וירמיהו ודברים הרעים וכו'. תראה, אני קורא לך קטע קטן במשנה ברורה. איפה הקטע? הנה הקטע. אתה תפנח לי את זה לפי הגוגל, מה זה? אז הוא אומר, מותר לקרוא איכה. כתוב בשולחן ערוך כאן, נכון, איכה, ואמרנו איוב, הפירושים של איוב, אני קורא לך משנה ברורה. איכה מוסיף המשנה ברורה. וכן אגדת החורבן, בפרק הנזקין, ובפרק חלק, זה לא כתוב בשולחן ערוך, זה המשנה ברורה מוסיף. זה שאתה לומד לי בקמצא בר קמצא, את הסיפורים שמה, זה תוספת למה שכתוב כאן, נכון? אז הוא אומר, מותר לקרוא בה, גם במשנה ברורה דברים, גם דברים עצובים. עכשיו תראו, מוסיף כאן משפט, תפלח לי את המשפט את זה. הוא אומר, ולקרות בחורבן הנזכר ביוסיפון. עכשיו תגיד לי, מי זה יוסיפון? עוד פעם. לקרות בחורבן, הוא אומר כאן, הנזכר ביוסיפון. אני בדקתי, רק, מה מכניס לי המשנה ברורה כאן יוסיפון? מי זה יוסיפון הזה? פלביוס. כנראה זה יוסיפוס פלביוס. אתה יודע מה זה? תגיד לי, אני שואל אותך שאלה, יוסיפון, תראה בגוגל מי זה יוסיפון הזה. זה כתבי הקודש, מה זה? לא. אתה יודע, הוא היה היסטוריון. פלביוס. זה עיבוד של יוספוס פלביוס. בסדר, יוסיפון זה השם יוסף פלביוס. אתה יודע, אז הספר הזה, זה היה בימי החורבן, הוא כתב מה שקרה שם, את הסיפורים העצובים. אומר המשנה ברורה, זה מותר לך ללמוד את הספר הזה בתשעה באב. לקרוא, כותב לקרוא. לקרות בחורבן, הוא כותב ככה, מותר לקרות בחורבן, הנזכר ביוסיפון. מותר גם לקרוא חסמבה. רגע, חסמבה זה משמח, זה משמח אותך, לא יודע, זה לא עצוב. חסמבה זה לא עצוב. אתה שומע, אני שואל אותך שאלה טעם, תסביר לי, מה זה יוסיפון? מה הוא מתיר לך יוסיפון? מה הוא רוצה כאן? אתה יודע מה? מה? יוסיפון, תשמע, זה סיפור עצוב, ככה אני קורא לזה. אתה קורא שם סיפורים על החורבן, אתה קורא סיפורים עצובים, נכון? אומר המשנה ברורה, זה מותר לך, יחד עם הפרק הנזקין, ויחד עם הפירושים של חלק, תוסיף למה שמותר בתשעה באב גם ספר יוסיפון. מה אתה רואה מכאן מהמשנה ברורה? שהוא מתיר לך לקרוא סיפורים עצובים. עכשיו אני חוזר על מה שניסיתי להגיד לכם עכשיו. יכול להיות שמה שהוא מתיר לקרוא את הדברים האלה, הדברים הרעים שאמרנו, אנחנו נכנסים לבעיה. כן לימוד תורה, לא לימוד תורה, אז מה, זה מותר או אסור, תחליט. הוא מתכוון להגיד לך כאן, לפי השבט יהודה שאמר, אסור ללמוד תורה, הכוונה היא זו. אם אתה באמת את הדברים העצובים האלה, אתה מתכוון ללימוד תורה, לקיים מצוות לימוד תורה, אסור. אתה שמח, כי מצוות לימוד תורה היא משמחת אותך גם בדברים העצובים. אבל אם אתה מתכוון את הדברים האלה, לעשות אותם כמו שאתה קורא ספר יוסיפון, אז זה אתה לא מתכוון לעשות כאן לימוד תורה, אז זה ללמוד תורה ספר יוסיפון. הוא לא לימוד תורה, לא כתבי הקודש בכלל. אלא אתה קורא אותו, למה? כי אתה רוצה לקרוא דברים עצובים. אז אתה קורא ספר, אז אתה יכול לעשות גם את אלה, את המדרשים האלה, בתור סיפור עצוב זה מותר. אז זה מה שהוא אומר כאן, זה מותר בתשעה באב. כן, אבל קורא הוא ביוב, או מותר לקרות בדברים האלה בתשעה באב. למה? מה שאתה קורא, לא בתור תלמוד תורה אתה קורא את הדברים האלה, אתה קורא בתור סיפור עצוב. סיפור עצוב, מותר, איך אני יודע? הנה, הוא אומר יוסיפון. שב כל תשעה באב, תעבור על ספר יוסיפון, תקרא את הסיפורים שם. זה ספר עבה? עבה מאוד, אני מכיר את הספר הזה, ואני מספר את ההיסטוריה של המלחמה. יש לי את הספר בבית, פלביוס, לא מכירים את הספר הזה? ספר עבה, הוא כתב שם את ההיסטוריה. יש מחלוקת עליו, אם הוא זייף. זהו, יש שם מחלוקת אם הוא זייף, או לא זייף, או המציא, או לא המציא, אבל זה מקובל, הוא מביא לך את יוסיפון. יש מחלוקת על הספר הזה, מה? הוא יחידי שיש. תראה מזה יוסיפון, מה הוא חיבר? הוא יחידי שיש? אבל הוא לא קלות. באותה תקופה, הוא יחידי. הוא כתב את ההיסטוריה של החורבן, הוא היה סופר שם. יכול
היהודים. מלחמות היהודים, יש ספר, הוא היה סופר מטעם. זהו, שיש אומרים ככה שהוא כתב את מה שהפוליטיקאים רצו, אז זה מה שהוא כתב. הוא כתב שם גם ש... תבין, יש מערערים עליו, אבל אני רק אומר לך, משנה ברורה מביא אותו, תלמד אותו בתשעה באב. יש שם סיפורים של מלחמות, תלמד אותו בתשעה באב. אני רק אמרתי לך, הוצאתי מכאן את הנקודה שאתה יכול להפוך. חז"ל, לא בגלל לימוד תורה, בגלל סיפורים עצובים. מותר לך לקרוא את זה בתשעה באב. זה יפתור לך את הבעיות האלה להיכנס, כן לימוד תורה, אז לפי מה שאני אומר לך כאן כרגע, יוצא שלימוד תורה זה אסור, אתה שומע? לימוד תורה אסור, גמרנו, אלא מה, מה פתאום מתירים לך לקרוא את הדברים האלה? כי זה לא יותר, זה יהיה כמו ספר יוסיפון, תעשו אותם, תקרא דברים עצובים. עכשיו תחליט, למה יעשה הזה? מישהו אמר לי, יש היום קינות גם על השואה, אתה ראית בקינות? הוסיפו, איזה אדמו"רים, איזה אדמו"ר אחד. שיש הרב אשלג, הוסיפו כמין קינות על השואה, יש כאלה קינות. הייתי בפולין, נו, ראית את הקינות האלה? רק אליו. את הקינות על השואה? רק אליו. לא, בספר קינות אתה רואה, יש הוספות. לא, זה שתי קינות. שתי קינות. אני מדבר, אמרנו קינות שאמרו בשואה. בסדר, לשואה, אני מציע... כל הדעות, התורה זה סיפור עצוב, השואה זה סיפור עצוב. אני מציע... תקרא אותו בתשעה באב. לקרוא על היסטוריה יהודית, זה עצוב מאוד. תגיד לי, מתי הייתה ההתנתקות? לא לפני תשעה באב? אתה רואה מה שכתוב כאן? זה היה מיד, אבל כל העסק היה הכנות לקראת תשעה באב. הביצוע היה מיד אחרי תשעה באב. הביצוע, אבל כל ההכנות היו קורה לפני תשעה באב. אתה רואה שמה שכתוב כאן, כתב מרירי, בימים האלה צריך להיזהר, זה שולט. אתה רואה שזה שולט. גם זה קרה בחודש אב, בסביבות תשעה באב. כל ההתנתקות הזאת. אז זה שולט. אז לעזור לתחילת דברים, הוא צריך להיזהר בדברים האלה. ויהי רצון שנזכה לגאולה. הקללות יהפכו לברכות בסופו של דבר. זהו, כרגע. טוב.